שלום לצופים ולמאזינים, שמי אבי שטיינר, אני מגיע מתחום מדעי ההתנהגות, פסיכולוגיה של ארגונים, והתבקשתי להעביר לכם ככה בזמן מצומצם, ואני מקווה שזה יהיה קצר ומורכב וענייני, את הנושא שנקרא מתן שירות במצבים מורכבים. אז קודם כל בוא נגדיר מה זה מצבים מורכבים. כולנו נמצאים היום במצב שהוא מורכב, אבל מצבים מורכבים אנחנו מגדירים את זה משהו בצורה כזאת. זאת אומרת שבו זמנית אנחנו נמצאים בתהליך של עומס רגשי, של מצבים של חוסר ודאות, שיש לנו קונפליקט משמעותי בין צרכים, יש פער גדול בין הציפיות שלנו, אבל גם הציפיות של מקבל השירות, של הלקוח, וליכולת של המערכת שלנו לספק את המענה הנכון. ומה שחשוב מאוד, הכל מלווה ברגשות של כעס, של תסכול, של לחץ של זמן, של מה יהיה, של מצוקה אישית, והרבה פעמים גם אין לנו היעדר של פתרון מיידי. אז זה בעצם ההגדרה של מצבים מורכבים. להבדיל כשאני אומר מה זה מצבים שגרתיים, מצבים רגילים, מצבים שלא מורכבים, זאת אומרת שיש לנו נהלים מאוד ברורים, אין לחץ, יש סדר יום שהוא מאוד ברור, ולכן המענים הם מאוד פשוטים ושגרתיים. מצבים מורכבים זה בדיוק כל אותם דברים שכרגע ציינתי. אני רוצה רגע אחד להסיט את הדיון ולהכניס אתכם למוח של בני האדם בתקופה שמוגדרת כמצבים מורכבים. זאת אומרת, ביום יום יש לנו את הצד הרגשי שלנו, יש לנו את הצד הרציונלי ההגיוני, וכשאנחנו נותנים שירות מקצועי, בדרך כלל מה שבולט יותר, מה שדומיננטי יותר, זה השכל הישר, זה ההיגיון, זה פני הדברים המקצועניים שישנם. ולכן אנחנו גם יודעים להתמודד עם הבעיות האלה, כי הן בעיות מוכרות, יומיומיות, אין לחץ של זמן, הכל פחות או יותר פועל לפי פרוטוקולים, וגם אם יש איזה משהו שהוא חריג, מה שאני קורא ועדת חריגים, עדיין אנחנו יכולים להתמודד עם הנקודה המסוימת הזאת. וזה פחות או יותר מה שאנחנו קוראים שהגוף מבחינה ביולוגית פועל על המערכת שנקראת מערכת פרסימפתטית. במצבים מורכבים, כלומר מצב של מלחמה, מצב שבו אסור להתקהל אלא 50 איש בלבד, מצב שבו למשל אני סוגר את כל מופעי התרבות, מצב שבו אנשים אמורים לעבוד מהבית באמצעות זום ולא יכולים להגיע למקום העבודה, מצב שקורה אירוע רב נפגעים ופתאום אני צריך לתת מענה לא צפוי בבת אחת להמון אנשים. מה שקורה לנו בגוף ובמוח, אנחנו באופן אוטומטי מופעלת מערכת שנקראת מערכת סימפתטית. מערכת סימפתטית זאת אומרת שמה שפועל בעיקר זה האינסטינקטים. ישנם חומרים כימיים במוח כמו קורטיזול, אדרנלין, נורדרנלין, אלה חומרים שבאיזשהו מקום מפעילים את לחץ הדם, קצב לב מהיר, נשימות, דם רווי חמצן מגיע לרגליים ולידיים, ובאיזשהו מקום אנחנו הופכים למכונת מלחמה הישרדותית, וזה פנטסטי וזה נפלא. מתי? שכשיש שריפה ואני צריך לברוח מפניה, כשיש אזעקה ואני רץ במהירות למחסה, שם זה פנטסטי, שם זה נפלא. אבל מה שקורה כאשר אנחנו מגיעים לשגרת מלחמה, לשגרה של מצבים מורכבים, המערכת ממשיכה לפעול, מערכת ממשיכה להשתולל, ומה שקורה נוצר חוסר איזון בין ההיגיון שלנו, בין הרציונל לבין הרגשות. ואז מה שבולט ודומיננטי יותר זה כעס וחוסר מנוחה ואי שקט, ואם אני אספיק ומתיחות ודריכות, וברגע שזה דומיננטי יותר זה באיזשהו מקום משתיק ומוריד את היכולת ההגיונית, מקצועית, רציונלית. במילים אחרות, גם אם אני מקבל שירות וגם אם אני נותן שירות, אני כבר לא פועל בצורה צרופה ונקייה מהצד המקצועי וההגיוני שלי, אלא מה שמדרבן אותי יותר, מה שמנהל אותי יותר, זה למעשה הרגשות, זה כעס, זה חוסר סבלנות, בוא תציין כבר מה אתה רוצה וכולי, ואנחנו יכולים למצוא את עצמנו בעת מתן שירות, לא מתנהגים בצורה המוכרת לנו, בצורה
הגיונית של מתן שירות, אלא אנחנו באיזשהו מקום מתנהגים בחוסר מנוחה, באי שקט, ובעיקר בחוסר מקצוענות. מה שאני רוצה שנחשוב על שני הצדדים, גם שנחשוב על עצמי, אבל בראש ובראשונה תנסו לחשוב גם על הלקוח. כי הלקוח שנמצא באירוע של רב, באירוע שהוא, אנחנו קוראים לו רב נפגעים, באירוע של מצוקה שאין לו מקום לגור. כל מיני תופעות כאלה שהן לא סבירות לי, אני לחוץ, אני מתוח, אני נמצא בצרה צורה, בדאגה, הוא למעשה, הלקוח הזה הופך להיות פוטנציאל לאדם שמגיע לטיפול נפשי כמעט. ופתאום אני כנותן שירות לא צריך להיות רק נותן שירות כמו שלמדתי את תורת השירות, האמפתיה וכל מה שקשור בזה, אלא אני באיזשהו מקום אמור להיות גם מטפל, אמור להיות פסיכולוג, אני אמור להרגיע את מקבל השירות, ואז אם אני גם יודע איך לנטרל את הדחפים שלו והרגשות שלו ואת הזעם ואת הכעס המובן ולהגדיר ולהבין את המונח אמפתיה, אז אנחנו יכולים לתת את השירות הטוב יותר שיכול להיות. אז הגדרנו מה זה מצב מורכב, ראינו מה ההבדל בין מצב מורכב למצב שגרתי, ואני רוצה עוד פעם להדגיש מה מאפיין לקוח במצב מורכב. אז תזכרו, רמת הרגישות שלו גבוהה וזה פוגע בהיגיון שלו ובסבלנות שלו. הוא טעון, הוא פגוע, יש לו תחושה של חוסר אמון בכל דבר, בעצמו ובמערכת עצמה גם כן. לא תמיד הוא יקבל את המענה ההולם ואת החד משמעי שאליו הוא מצפה, הוא לחוץ בזמן, הוא רוצה אתמול ועכשיו את המענה, ואל תשכחו שלנו יש המון פניות מרובות, דחיפות, ויש פה בהחלט בעיה לא פשוטה, ולכן תפקיד נותן השירות, בוא נאמר אני כרגע נותן את השירות, התפקיד שלי באיזשהו מקום הופך להיות מאוד מאוד אחר ומאוד משמעותי. דבר ראשון שאני צריך לדאוג זה ויסות עצמי. כלומר, אני חייב להישאר רגוע, גם אם הלקוח פשוט רותח וגועש ב50 מעלות צלזיוס. אסור לי להיגרר לתגובה רגשית, גם אם בא ואומר, אני עכשיו צריך את זה ואתם לא יכולים לענות, והמדינה מפקירה אותי והעירייה לא נותנת לי את השירותים הנכונים. לא להיגרר לתגובה רגשית, כי הרי לא לשכוח, אני עצמי נמצא במצב מורכב, אני צריך לדאוג ולשמור על המקצועיות שלי, גם מול הכעס של הלקוח, וזה דבר ראשון חשוב מאוד, ויסות עצמי. אם תרצו, אני ככה בסוף אתן לכם דוגמאות, אתן לכם כלים איך אנחנו מכניסים את עצמנו למצב של ויסות עצמי, לא רק בחשיבה חיובית שכרגע אמרתי מראש מה הבעיה ואיך אני צריך לנהוג, אלא גם איזה שהם כלים לרגיעה תוך כדי האירוע כשאני מנהל משא ומתן עם הלקוח. דבר שני, אני קורא לזה הבנה והכלה, כלומר הקשבה אמיתית, זיהוי הצורך הרגשי של הלקוח שלי מעבר לבקשה פורמלית, ולעיתים האדם מבקש קודם כל שיספרו אותו, שיראו אותו, שיקשיבו לו. אגב, אנחנו קוראים לזה אמפתיה. מה זה אמפתיה? היכולת שלי להיכנס לראש של מקבל השירות, להבין את המצוקה הקשה שבה הוא נמצא, וגם אם אני לא מסכים לתגובות שלו, וגם אם אני באיזשהו מקום מסוגל להכיל אותו, להבין אותו, ואז ברגע שאני בא מנקודה כזאת, אני גם יכול להרגיע אותו. אני אומר, אני מבין את המצב שלך, אני בהחלט יודע, אני יודע באיזה סיטואציה אתה נמצא, ואני אעשה כמיטב יכולתי לסייע לך, לעזור לך. זאת אמפתיה. אמפתיה, אתה נכנס לראש של הצד השני, אתה מבין את הזעם ואת הכעס שלו, וגם אם הזעם והכעס שלו הם מעבר לכל פרופורציה, אני מסוגל להכיל את זה. לזה אני קורא הבנה והכלה. הדבר השלישי שהוא מאוד חשוב זה בהירות וגבולות. כלומר, לתת לו מידע ברור, להסביר לו בדיוק מה אני יכול, איך אני יכול לסייע לו, איך אני יכול לעזור לו. כמובן, אחרי שניטרלתי את הכעס ואת הזעם, ואיך אני מנטרל את זה, אני אומר, אני בדיוק, תדע לך שאני מבין בדיוק מה אתה מרגיש. ואני אפילו יכול לפרט. אתה עכשיו לחוץ שאין לך איפה לגור. אתה לחוץ עכשיו שאתה לא תקבל את המשכורת שלך החודש, וזה לפני פסח ואיך תסתדר וכו'. כלומר, אני ממש
לא רק אומר אני מבין אותך, אלא אני ממש מתחיל לפרט לפרטי פרטים אפילו לפעמים, מה אני במקומו הייתי מרגיש, למרות שאני לא במקומו. ואחרי שנתתי לו מידע ברור ושקיפות לגבי מה אני כן יכול לעזור לו ומה אני לא יכול לעזור לו, כי פה חשוב גם לתת הצבת גבולות שיש בהם משום כבוד, מכיוון שלפעמים ישנם דברים מסוימים בתחום האפשרויות שלי שאני לא אוכל לעזור. אז אני בא ואומר, אלה הדברים שאני בהחלט מיד יכול לעזור, אני יחד עם זה רוצה לציין שישנם כמה דברים שאני לא אוכל בדיוק לומר ולתת לך את המענה כרגע. אני בהחלט אבדוק אחר כך. אגב, אנחנו קוראים לזה הקשבה פעילה. לא לקטוע את הלקוח, את מקבל השירות. לשקף, אני חוזר עוד פעם, לשקף, ואני מבין שאתה מתוסכל כי. חשוב, הסכמה מלאה, להבין את הרגש גם אם אני לא מסכים לטענה שלו. אני בכוונה חוזר על זה כי זאת הנקודה החשובה ביותר. אחר כך זה פישוט של מורכבות, לפרק את הבעיה לשלבים שהם ברורים, לנהל ציפיות, להסביר את התהליכים, את הזמנים, מה באמת צפוי לקרות וכמובן עם הרגעה. ושימוש בשפה מכבדת ורגועה גם כשהשיחה היא קשה, גם כשלך הוא אומר שהצורה שלך כנותן שירות או כמו כל הצורה של הארגון שבו אתה נמצא, אני חס ושלום לא נגרר ואני מכיל, מבין ומרגיע. ולקחת אחריות חלקית, כלומר אני אבדוק עבורך, אני אלווה אותך בתהליך ואני גם אשתף פעולה עם הגורמים השונים, כלומר אני לא אשאיר אותך ליפול בין הכיסאות, כי פה לפעמים נכנסת גם הבירוקרטיה. וזהו, זו נקודה מאוד חשובה, וזו הנקודה שחשובה לגבינו, ואם אנחנו נבין שהפונה צריך להרגיע אותו, צריך להסביר, צריך ליצור אמון ולתת לו שירות איכותי שיש בו משום האמפתיה, אלה הם דברים המשמעותיים ביותר שיכולים להיות. אני רוצה לומר לכם שבאיזשהו מקום הלקוח גם מחפש מישהו שאני יכול לבטוח בו, מישהו שהוא מקנה לי אמון, מישהו שאני מרגיש שהוא עומד לבצע ולעשות את הדברים הנכונים עבורי. אני רוצה לציין את הנקודה הזאת של הסבר ושל אמפתיה, היא בכל תחום. אני לא מדבר רק על מצבים מורכבים. אנחנו יודעים שאם אנחנו אפילו הולכים לקבל איזשהו טיפול רפואי, ואנחנו נתקלים ברופא, שגם אם הוא לא מצטיין בתחום המקצועי שלו, אבל הוא יודע להסביר בדיוק מה הפרוצדורה שאני אמור לעבור. ולהסביר לי שב-90% מן המקרים הפרוצדורה הזאת היא מושלמת, אין לה תופעות לוואי. תמיד כמובן יכול לקרות משהו נדיר, אבל זה קורה אחד למיליון. וכל שאלה שהוא שואל אני מפרט ומסביר לו, זה בעצם אותו לקוח, אותו פציינט, שיבוא אליי לקבל את הטיפול הרפואי. אני יכול להיות רופא מעולה, מקצוען, וכשהמקבל שירות או הלקוח בא ושואל אותי, תגיד לי, זה יכאב, תגיד לי איך צריך לבצע את הפעולה הזאת או הפעולה האחרת, ואני אומר לו, תשמע, תסמוך עליי, זה התפקיד שלי, תפסיק לשאול את כל השאלות האלה, אני יודע מה אני צריך לעשות. ברגע שאני עונה ללקוח בצורה כזאת, וגם אם אני המקצוען והרופא הטוב ביותר שיכול להיות, הלקוח לא יסכים לקבל את השירות ממני. כלומר, אלה הם הדברים המאוד משמעותיים והמאוד חשובים, ואני רוצה שוב לסכם את זה כדי שזה יהיה ברור. אני רוצה לסכם את זה בקיצור, כל הדברים שכרגע ציינתי. וכשאנחנו אומרים מתן שירות במצבים מורכבים, זאת היכולת לספק פתרון מקצועי, אנושי, פעיל ויעיל, גם כשהלקוח נמצא בכעס, במצוקה, בבלבול, ולמי הוא מוציא את הכעס? אני שק האגרוף שלו, זה ברור. זה שילוב של 3 מרכיבים מרכזיים אמרנו. דבר ראשון, הקשבה אמפתית, להבין את הלקוח מעבר למילים שלו. מה הוא לא אמר, אני שומע את הטון, אני קולט את שפת הגוף שלו בטון, בדיבור, במילים שהוא בוחר. שליטה מקצועית, אני צריך לדעת מה לעשות גם בתנאים של אי ודאות. וזה חלק מהמקצוענות שלי, וזה חלק מהידע שאני צריך להכין את עצמי למצבים מן הסוג הזה. ויש גם, אני מניח, גם פרוטוקול למצבים מורכבים. ומה שחשוב לי זה הקטע
בגללו התכנסנו, ניהול רגשי, לשמור על רוגע, לא להיגרר להסלמה. ואם אני נותן שירות טוב במצב מורכב, זה לא רק הפתרון של הבעיה, אלא יצירת תחושת ביטחון אצל מקבל השירות, באותו מצב של חוסר ודאות. חוסר ודאות זה מצב הלחץ הידוע ביותר שיכול להיות, כשאני לא יודע מה יהיה מחר, מתי תסתיים המלחמה, מה יהיה הפתרון אחרי שהוא לא יוכל להישאר לגור בבית מלון, לאן מפנים אותו. אני מדבר כרגע לא רק מהצד שלי, אלא גם מהצד של הלקוח עצמו, שהוא בא ואומר, מה אני אעשה עכשיו? איבדתי את כל הרקע האישיותי שלי, התרבותי שלי, כתוצאה מכך שאני צריך לעקור את עצמי מנקודה אחת לנקודה אחרת. אני בכוונה מרמז את הדברים, אני אפילו לא רוצה דווקא לקחת מקרה ספציפי מסוים, אלא באופן כללי כל מיני מצבים שהם לא מצבים שגרתיים. עכשיו, זה גם אומר באיזשהו מקום שכדי להרגיע אנשים אחרים, אני עצמי צריך להיות רגוע. כי אם אני אינני רגוע, ואני למשל נמצא עכשיו בעבודה ונותן את השירות, כאשר בבית יש לי כל מיני בעיות אחרות, אני באיזשהו מקום, שוב, אני מפעיל את המערכת הסימפתטית, לא הפרסימפתטית. הרגשות, הכעס, חוסר המנוחה, אי השקט פועלים אצלי ברקע, ואני באיזשהו מקום לא פנוי לתת את השירות האמיתי, את השירות בצורה הטובה ביותר. מה זה אומר? זה אומר שגם אני צריך באיזשהו מקום להיכנס למוד, למצב מסוים שבו אני נושם עמוק, שומר את האוויר בריאות, שואף החוצה את האוויר שוב, חוזר על זה כמה וכמה פעמים, לפני, תוך כדי, הלקוח לא צריך להרגיש שאני מבצע את הפעולה הזאת, ואני כל כולי ממוקד בבן אדם שנמצא מולי. אלה הם פחות או יותר הדברים. אני מקווה שעשיתי את זה בכוונה בקצרה, כי התבקשתי לעשות את זה במצומצם, במרוכז. אבל פשוט קחו כל פריט ופריט שציינתי, תרחיבו את הדברים האלה, זה בהחלט יעשה את העבודה. אגב, איך אני מרגיע את עצמי מיידית? שימו לב בצורה כזאת את הידיים, ונקישות כאלה, יחד עם הנשימות שאמרתי, נשימה עמוקה. אני שומר את האוויר בריאות, 4, 5, 6, ומוציא את זה. כשאני מבצע את הפעולה המסוימת הזאת, זה לאט לאט לוקח את המערכת הסימפתטית, את הלחץ, את המתח, ומעביר אותי למצב של רגיעה. אגב, הפעולות האלה, התקתוק הזה, הוא גם מוריד את קצב הלב, את לחץ הדם, ומחזיר שוב את האיזון בין הרגשות לבין ההיגיון, המקצוענות וכל הדברים האחרים. כמובן, אל תעשו את זה אם זה בטלפון, אני יכול להמשיך לדבר בטלפון ולעשות את הפעולה הזאת תוך כדי, וככה אני נרגע ולא נסחף אחרי לחצים ומתחים ובעיות של חוסר מענה בגלל לקוח טורדן. ואני יכול לעשות את זה גם לפני כן, לפני שאני מתחיל לקבל את שיחות הטלפון, כדי שאני בהחלט אהיה רגוע. טון רגוע שלי, דיבור רגוע שלי, מרגיע גם את הצד השני. אם אני גם צועק וגם אני מתלהם אחרי הצרחות של מקבל השירות, אני עושה בדיוק את המלאכה ההפוכה. אני מקווה שלא תזדקקו לזה ולא תצטרכו את זה, אבל זה בהחלט תובנה שיכולה לעזור לנו, ואנחנו תמיד צריכים להתכונן לדברים האתגריים והמורכבים. תודה רבה לכם על ההקשבה.